בוקר טוב, מה שלומכם? אני כבר בבית. כבר בבית אחרי כמה ימים, 5 ימים בים המלח הפראי, והייתה איזה דרמה, מי שלא יודע מה מדובר, אז לרדת כמה סרטונים בערוץ למטה, הלייבים שעשיתי, והנה עוד לייב, בוקר טוב. אני היום שאחרי כבר הספקתי להתקלח, לעשות כביסה לכל הדברים, חזרתי בדיוק מהים המלח הפראי, והייתה שם סופה בכמה מילים, וכל הציוד שלי של השינה נרתע, והבגדים והכל וזה, ושם דיברנו על העניין של איך משהו שהיה יכול להיות דרמטי, כל פעם שאני מגיע למקום הזה יש איזה, בפעמיים האחרונות היה איזה משהו דרמטי כזה, סוג של סופה כזו, ובעבר זה היה סופה אחרת, אבל עוברים דרך, איך לוקחים דרמה בעצם בחיים שלנו, איך אנחנו לוקחים לימונים ועושים מהם לימונדה? איך לוקחים דרמה מהחיים שלנו וכולנו הרחובים עכשיו דרמה? אי אפשר לברוח מדרמה. בשביל זה הגענו. ואנחנו נמצאים כרגע בזמן של סוג של גאולה וחבלי משיח. אנחנו רואים מה קורה בחיים הפרטיים שלנו, במה אבולוציה, במילים אחרות. אז אנחנו רואים מה קורה, הזחל בדרך להפוך להיות גולם, בדרך להיות פרפר, הזחל מעט מאוד מהתאים, אני אוהב להשתמש תמיד במשל הזה, משל הזחל, אז בזמן שהתאים, שרוב התאים של הזחל הופכים להיות קליפה של גולם, ומלא מלא מלא, רוב התאים הופכים להיות הגולם, וחלק קטן הופך להיות הפרפר, דרך אגב, אני מקווה שאתם שומעים אותי, אני רק אבדוק שאתם שומעים, תגידו לי שמי שמקשיב, אני לא רואה, אופה, אני לא רואה, תגידו לי מקשיבים, אלא? אהלן, מה העניינים? מקשיבים, שומעים? לא העניין של מקשיבים, שומעים כי זה מחובר, תגידו לי, כן, כן. אני לא סתם מדבר עם עצמי. תראי, אנחנו באנרגיות כאלה צריך תמיד לבדוק את הטכנולוגיה, במיוחד שאתה נמצא בלייב, ואני פשוט הפעלתי את הסלולרי, ונתתי לזה, טוב, מקסימום. שיחה הייתה... anyway, אז איך אנחנו לוקחים את הדרמות האלה בעצם, המטרה בחיים, מה אנחנו עושים עם הדרמות האלה? איך עושים הלימונים לימונדה? זה מה שאנחנו, אמא שלי ואני, אני נולדתי הרי לאמא עם מוגבלות שכלית, ואנחנו מופיעים ביחד. ויש לנו גם דרמות שאנחנו עוברים בחיים שלנו, גם מהרגע, מהסיטואציה עצמה, וגם העניין הזה של איך אנחנו לוקחים נסיבות חיים מאתגרות, זה חלק מהמסר שאנחנו מעבירים ממש בהופעה שלנו, מעבר לשיתוף. ועושים הלימונים לימונדה, עושים איזה משהו טוב ועוזרים אפילו לאחרים. אז אנחנו חווים דרמות ויש טוב בכל דבר, בכל דבר יש טוב. הבעיה היא תמיד אצלנו באיך אנחנו, אין רע יורד מלמעלה, יש נסיבות שבאות לבחון אותנו, ואם זה אבולוציה, אם זה לידה, לידה, מה זה כאבים לא נורמליים, זה תסכול, זה הקאות, זה העלות במשקל וחם וזה, ולא יכול לסחוב את הדבר הזה, כאבי גב, כל הגוף נהיה, והלידה עצמה בלי הפידורה זה סיוט. אוקיי, אף אחד עדיין לא ענה, אבל בסדר, טוב גם... אז מה אנחנו עושים בעצם? מצטרפים אליי ככה לביענון. אנחנו מנסים לראות טוב בכל עניין. מה טוב פה? מה אנחנו יכולים לעשות עם זה? להפוך את זה, לעשות עם זה משהו טוב. אז אני רוצה לשתף, למשל, במה שאני עברתי בים המלח. איך בסופו של דבר חוויה דרמטית כזאת תסתיימה אצלי בתור חוויה טובה? הנה אני ביום שאחרי, יש לי שריטות כואבות ברגליים, אני מאוד עייף, אבל הנה כבר עשיתי כביסות, כבר עשיתי... זהו.
אבל מה גרם לי בתוך החוויה עצמה, גם הנה הכל בסדר, שמור מוגן, זה היה שיטפונות, היה זה, היה חשש. מה גרם לי בתוך התהליך, מה עשיתי? זה שם דוגמה. הקשבתי, קודם כל הקשבתי, תמיד מגיעים הזהרות. אפילו בעניין של דברים קשים מאוד, כמו מחלות קשות, סרטן. סרטן הרי זה לא מחלה שאנחנו נדבקים בה. סרטן זו מחלה שהיא כביכול אוטואימונית, הגוף מתחיל אותה מתוך עצמו. אני חקרתי את הדבר הזה קצת בזמנו, זה קשה כשאתה חווה את זה, אבל כשאני הייתי רציתי לעשות את ההופעה של אמא חיה ושלי לאנשים שהם חולי סרטן ולעזור לרפא, אז רציתי לחקור קצת את העניין הזה. ויש הרבה דברים מעניינים לגבי עניין של סרטן. סרטן זה בעצם משהו שמשקר לנו בתוך הגוף, לתאים שלנו, שהוא גודל לגדל, כמו מיליארדר כזה שגדל ועל חשבון אחרים. יש הבדל, אחרי בסדר, תהיה מיליארדר, כמו סטף ורטיימר, ותיתן גם שפע לאחרים. אני מכיר באופן אישי, קיבלתי שפע עצום מסטף ורטיימר, והוא מיליארדר, אז מה? אבל זה טוב. ויש מיליארדרים שהם, לא, אני עבדתי קשה בשביל הכסף, ומשתמשים בכסף שלהם לעשות דברים שליליים. אז יש אפשרות, כל פעם יש אפשרות איך, מה לעשות עם הסיטואציה, לאן אתה לוקח, במיוחד באנרגיות חזקות, אם אתה מיליארדר, או אם אתה במצב הישרדותי בטבע. זה state of mind פסיכולוגי בשניהם, כן? זה לא, הבלבול מתחיל בזה, זה שזה העניין של איזה צעדים אני יודע לעשות. בסדר, צעדים גם כלכליים וגם צעדים של הישרדות וסדאות בטבע, זה כלים טובים. אבל ה-state of mind שלך, אם הוא בעייתי, הכלים, לא, אתה תקרוס, למה לא, אז אחרת, למה לא כולנו לא מיליונרים, מיליארדרים? זה state of mind, גם עם עניין של פעולות, וגם הכי חשוב, זה, ב-state of mind, זה גם העניין של לאן הקרמה לוקחת אותך. פעמים אי אפשר להתעלם מדברים שקורים, ועדיין הדרמות, אם אתה אפילו בן אדם רוחני, אנשים בריאים והכל חולים בסרטן, זה תהליך שאתה צריך לעבור ולעבור תהליך בתוכו. זה לא משהו רע שקרה לך. זה משהו זה תפיסת עולם בסיסית שהיא מגיעה מעולם שיוצר פרפרים. רוב התאים הופכים להיות קליפה וגולם וערירית שבתוך הזחל, כאילו שוטפת את התאים של הפרפר, כמו השיליה נגיד, חייבת להיות איזה סוג של שיליה בפנים, ומעט מאוד תאים, נקראים תאי דמיון, הם יכולים לדמיין איך ייראה הפרפר, והם יוצרים את הפרפר, איזה שני בעלי חיים שאין קשר ביניהם, אין, כך זחל, כך פרפר, אין שום דבר, אם אתה לא רואה את התהליך של זה הופך לזה, אין קשר כלשהו בין הבעלי חיים האלה, כל מדען, מבלי שהוא רואה את הקסם שקורה באמצע, לא יגיד שהדברים האלה יכולים להיות קרובי משפחה. מתוך זה אבל גם נולדה אבולוציה שאומרת משהו יכול להתפתח למשהו אחר. זאת אומרת שקרצייה באופן עקרוני יכולה להתפתח מיליונים של שנים, היא תהפוך להיות פרפר, סתם דוגמה. מכניסים למשוואה מיליונים של שנים ואפשר להצדיק כל שטות שאפשר. למה? כי הם רואים את הקסם, אז הם מנסים לזה, אבל אין קסם בעולם, אין במרכאות אלוהים, אני אומר את זה, לא, חס ושלום, אני לא מתכוון, אני אומר אין זה, סימן שמה שאני יכול לחוש, ומה שאני יכול למדוד, זה קיים, כל השאר זה צירופים, זה שקר עצמי הכי גדול שיכול להיות. שקר עצמי יכול להביא גם לסרטן, בגוף שלנו. מה זאת אומרת? אנחנו נמצאים בזוגיות פוגנית. בעבודה שאנחנו שונאים, במציאות שבה אנחנו מקריבים מעצמנו למען אחרים, על חשבון עצמנו, לא מקשיבים לאינטואיציה שנמצאת בתוכנו, שאומרת לנו לא, זה לא טוב עבורנו, לא יכולים, התמכרויות, לא יודע מה,
משהו גורם לנו לפגוע בעצמנו, למרות שמשהו בפנים יודע שזה לא טוב עבורנו. ואז מגיעים כאבי ראש ומגיעים בחילות אם אנחנו לא מקשיבים, דברים שהם לא נעימים. ואז אתה אומר, יש לי מיגרנות, אין מה לעשות, אני חייב, זה היום המיגרנות שלי בסין, אני חייב חופש מעבודה. כשאתה עובד קשה, אז חופש אחד ביום, בחודש, זה כאילו, לאיזה מצב אתה צריך להגיע כדי לקחת חופש מחלה מעבודה. ואין לזה תרופה. אז אתה לא, למה? כי אין הקשבה פנימית. הבן אדם לא יודע, הדבר הזה זה בעצם נורת לד אדומה של הזקה שדולקת ואומרת, בוא'נה, יש פה איזה בעיה, תסתכל, אתה הולך לעבודה שאתה לא, שאתה שונא, הבת זוג שלך לא מעריכים אותך. אפילו יותר גרוע מזה. אתה, משהו פה לא מדויק, אתה חייב לשנות את זה. אבל הפחד, אם אני לא יעבוד, יאבד מקום עבודה, אני אאבד את הפרנסה שלי. הפחד של מי, הבן זוג הזה, הוא טוב בשבילי כי הוא אוהב אותי. מה אני אעשה בלעדיו? איך אני אסתדר כלכלית? פחד לעבור שינויים, אבולוציה. אז יש סיפור כזה בראש, שהוא מקורו פחד, שמספר למה לבן אדם, למה לאנשים להישאר בסיטואציה פוגענית שפוגעת בהם, ולא להקשיב להם. זה סיפור האותנטי, האמיתי, של הסלף, שאומר יש פה, לוקחים תרופה, כדור, אקמול, חתכת את הלד הזה, אין יותר כאב ראש. הלד הזה מספיק חיידקים, מה שקרה. וירוסים, הם משתדרגים. מה זה וירוס? וירוס זה תוכנת מחשב. אז הדבר הזה מתחזק, פתאום הכדורים כבר לא עוזרים נגד המיגרנות. צריך לקחת כדורים חזקים יותר, ואם לא, חופש מעבודה. משהו כופה עלינו, אם יש שאלות, דרך אגב, אפשר לרשום, אני אחרי זה אסתכל ואני אענה. אז אפשר להגיד למטה חופשי, אני קצת רחוק, אז אני לא רואה מה זה, אבל ברגע אנחנו במילא בשעות הבוקר, ולא תמיד יש הרבה אנשים שיכולים להיות פנויים, אבל זה מתי שיצפו בזה בערב, יותר מאוחר, אז זה יישאר עדיין על הערוץ. ואז מגיע דברים רציניים, כמו סרטן, דברים רציניים כמו סרטן, שכופים עלינו את החופש הזה. ושמעתי במחקר שעשיתי הרבה אנשים שאמרו המון, הסרטן זה אחד מהדברים הכי טובים, ככה אנשים אמרו, אחד מהדברים הכי טובים שקרו לי בחיים שלי, כי בגלל זה שיניתי את המקורת הפרנסה שלי, נפרדתי מהזוג, הבן זוג שלי או הבת זוג שלי נטשו אותי, ואז משהו השתחרר, אבל צריך לעבור סרטן בשביל זה. בכל מקרה, אתמול, שישום אפילו, קיבלתי שם בטבע, כשהייתי באוהל, קיבלתי וואטסאפ פתאום, אומר לי, תשמע, תיזהר, הולך להיות שיטפונות. ואני באוהל ככה, מזג, קיץ. אין כאילו היגיון בכלל שמשהו יכול להיות דרמטי. עכשיו אני, מה שנקרא, אני מושקע בציוד של חשמל, שתחנת כוח, גנרטור סולארי כזה, שמפעיל לי את המקרר, אחד מפעיל לי את המשרד, זה תחנות שכל אחד 6,000 שקל, אחד 2,000 שקל, פאנלים סולאריים, מצלמות, זה דברים יקרח וגם מסוכן להם מים. הוא שולח את ההודעה, אני רואה בוואטסאפ, זה מספר. הסתכלתי, ראיתי, תיזהר, אומרים שיהיה היום, מחר, שיטפונות. אמרתי, מה זה שטויות? טוב, אני אומר, רגע, מי זה בכלל? זה ההוא מהחוף, יכול להיות זה שגר, יש אחד שגר שם כבר תקופה ארוכה. אם הוא אומר לי את זה, הוא כנראה יתר איתי, הוא ידע, הוא כתב מדריך לחיים, אמרתי לו, איך למצוא אותי, אז הנחתי שהוא כתב מדריך לחיים ורוצה להזהיר אותי בתור שכן טוב, כי הוא חבר לשבט הריימבו ויש לנו דברים משותפים ושיחות טובות והיה כיף וכזה.
אז אמרתי, אם בן אדם מקומי מזהיר אותי, אני חייב לעלות מעל השכל שלי ולהקשיב, להיות בתשומת לב, להקשיב. קיצר, קיפלתי את כל הציוד החשמלי החשוב, באותו לילה לא קרה כלום. ואז בדקתי קצת, מי זה הבן אדם? אתה אבא של ים, אתה אלעד, אתה זה. ואז מתברז, לא, זה בכלל מישהו שראה לייב שלי בפייסבוק, והוא לקוח, או שהוא ראה את זה בטיק טוק או בפייסבוק, והוא לקוח, ומתוך דאגה שהוא יודע שאני בים המלח הפראי, ששם שיש שיטפונות, מצא להזהיר אותי. עכשיו אני, לא יודע, או שהחליף טלפון או משהו, לא זיהיתי את המספר, חשבתי שזה ההוא. ואמרתי למחרת, פגשתי את הילד הזה גם, אמרתי לו, תשמע, אני שיתפתי אותו בזה, אמרתי לו, חשבתי שזה אתה, והרסתי את כל הציוד ופרקתי אותו וזה, שוב. אז הוא אומר, לא, זה לא, אני, אין מה לדאוג. אין מה לדאוג. עכשיו אני מכיר אני מכיר שיש לתת כבוד לבן אדם שהוא גר לבין להגיד מה לדאוג. אני מכיר את המקום, נכון, אין מה לדאוג, אבל סופה שמה ועם כזה הפחדות יכולה להגיע למצב לא פשוט. זה יכול לקרות, זה אסור לזלזל, מה שנקרא, צריך להיות בהקשבה, אסור לזלזל. למחרת אני יושב, קיץ, אני מקצר, ואני זוכר את זה, ואני זוכר גם שדיברתי איתו, ושזה לא הוא, וזה מישהו אחר. פתאום מגיע איזה ענן כהה, וצילמתי את זה, עושה רעמים, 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 רעמים. אמרתי, טוב, לא רציני, אנחנו בקיץ, יעבור הענן לכיוון ירדן. משהו אמר לי, תיקח לפחות את הדברים החשובים, תפנה. תשקיע, אין מה לעשות, עדיף, better be safe than sorry. זה מה שאמרתי, אני זוכר, better be safe than sorry. עם ציוד כזה יקר, עדיף זה. קיפלתי את זה, איך שסיימתי לקפל את הציוד החשוב, התחיל ממש לטפטף קצת, אמרתי, או, מזג האוויר מתגבר, אני אכניס את הדברים האחרים. עניין של דקה, אני חושב, מה שהספקתי, אפילו את הנעליים, הנעלי הערים שלי, לא הספקתי לחסות אותם, כי עם גשם כזה חזק שהייתי צריך למגן את האוהל ורוחות, לשים לו את הכיפה הזאת למעלה, ושלא ייכנסו מים, יסגור את הזה של החלונות. עכשיו זה אוהל ישן שהרצפה שלו הייתה עמידה למים, אבל עם השנים החומרים האלה הם בכל זאת, יש להם איזה בלי, הכל נרטב לי. מזל, מה זה נרטב לי? נרטב, נרטב. מזל שהכנסתי את הציוד, את רוב הציוד לרכב, הרכב היה ליד, בשטח. זה היה מאוד דרמטי בתוך האוהל, כל הציוד שינה שלי התרטב עם הכל, ואמרתי, איך אני הולך לישון פה? הכל, הכל, המזרון, השמיכה, עם העמידות מתחת מהרצפה, כל הרצפה הייתה מלאה במים, עצים לידי נשברו. תראו מה זה להקשיב למשהו אינטואיטיבית, איזה אסון היה יכול להיגרם, וזה, אוקיי, אומרים, וואו, 5 דקות אחרי שהגשם נגמר, העננים התפזרו, יצא מזג האוויר קיצי, שמתי את השמיכה, את המזרון, זה, פרסתי הכל. רואים את זה בלייב הקודם שלי, בערוץ, איך הכל פרוס על האוטו. 24 שעות הכביש שם היה סגור, בדיוק מעליי, איפה שאני נמצא, שם שמו מחסום, אין תנועה על כביש 90 סגור באזור הזה. סגור, 24 שעות. אני חשבתי שאנשים עברו כי בבוקר לא ראיתי את הרכבים. מתברר שהמשטרה אמרה להם אחרי זה כמה שעות, תקשיבו, המצב ברמה כזאת שתסתובבו, תיסעו דרך דימונה, באר שבע, לא יודע מה, אין סיכוי לעבור פה, חבל שתבזבזו את הזמן שלכם. זה הסיבה שהכביש היה ריק.
כי אמרתי, לא שמעתי שהם התחילו לנסוע, מתי התחילו לנסוע? לא. ורק בצהריים, התחלת הצהריים, בלי ורואים את זה סביב 11 ומשהו, 12, נפתח שם הכביש, והתחילו מכוניות לעבור. ואז התארגנתי, והחוויה הייתה, והכל היה יבש, וישנתי טוב בלילה. השמש הייתה בין שנגמרה הסופה עד הערב, ייבשה לי ברמה שישנתי כמו תינוק. הבאתי גם שמיכה עבה, לא ידעתי מי איך המוכר, אז באוטו, אוטו סוחב. באוטו היה לי גם שמיכה עבה, אז את השל שלי שמתי על המזרון שהוא התייבש ב-90%, שמיכה שהתייבשה ב-90%, והשל מנע מהלחות לעבור, מהתחושה של רטיבות, והתכנסתי למעלה עם שמיכה, היה אחלה. אז החוויה הזאת עברה טוב. עכשיו, למדתי מזה. למדתי והגעתי הביתה והכל טוב. עכשיו, היום, בהמשך, עכשיו, למה חשוב גם לפתח את האינטואיציה ולראות חוויות שאתה לוקח את הגישה, מקשיב להדרכה שמגיעה, מקשיב, צריך להיות בהקשבה, זה לא פשוט להיות בהקשבה, יש בן משהו שאומר, מה פתאום, עשיתי אתמול עוד פעם, לא, שום דבר, ולהימנע מקטסטרופה לחוויה שהייתה מטלטלת ונהניתי ממנה, כי זה נתן לי איזשהו לייט כזה, אפשרות לבדוק את הכישורי הישרדות שלי, איך אני מתפקד במצבי חירום בטבע, ואני מרוצה, אני מרוצה מהחוויה, מאיך שעשיתי ואיך תפקדתי, וואלה, אם הגעתי בסוף הערב, לא יכולתי לנסוע שם בכל מקרה, לא היה לי ברירה, זאת אומרת, לא, ימים הייתי יוצא מהאוטו מהשטח, אין לי לאן לנסוע. אז כאילו זה בחוסר ברירה, אבל באתי ועשיתי וישנתי שינה מפונקת, ואחרי זה יצאתי בנחת, והייתה נסיעה מעולה, הכי טובה שהייתה לי, ותיקנתי אפילו פאנצ'ר בדרך בכפר, כי שם שהגעתי ראיתי שיש לי פאנצ'ר, אז תיקנתי את הפאנצ'ר וקניתי לבן שלי עומר מתנה בדרך, הבאתי לו, ויש התרגשות, משהו, מצאתי שם משהו שהוא רצה, הדבר היחידי שהצטערתי זה שלא קניתי מתנה כמו שקניתי לעומר, גם אחת בשבילי. זה הדבר היחידי שאני כאילו מתחרט מכל קניתי לו מתנה שווה במחיר טוב שהייתי רוצה גם לעצמי. וזה דרך הכי טובה לבחור מתנות. אוקיי, נחזיר חזרה את הפירמידה. עכשיו היום קיבלתי מסר, אם אנחנו מדברים על עניין של להפעיל אינטואיציה ולהקשיב, היום קיבלתי מסר שיש לך שנה, אני גר במושב ארבל שליד הכנרת, אני גר פה 3 שנים, מתחיל את השנה הרביעית בקרוב, וקיבלתי מסר, אני הולך ממש בימים הקרובים לחתום על הצ'קים, קיבלתי מסר שאני צריך לקחת בחשבון שזו השנה האחרונה שלי פה. זה קרה לי גם ככה בכל מיני מקומות, בצורה ישירה או אחרת. עכשיו, בגלל שזה מדובר על משהו מאוד מאוד רציני, זה או לפסול את זה ולהגיד, לא יודע מה, או להגיד בסדר, אז אולי אני בעצם מתחיל להרוז, יש לי שנה עכשיו, להרוז בית בשנה. להרוז בית בשנה זה מלא זמן, אבל עדיין הדבר הזה של להתחיל לעשות את זה ולהיכנס לזה, אתה אומר אוקיי, מי שעשה את זה אומר מאיפה אתה מתחיל בכלל, ואני אוהב את המקום, אני אוהב את הסביבה שאני חי בה, אני אוהב את השכנים, אני אוהב את בעלי הבית, אני אוהב את ה... יש לי מעיינות חמים פה, יש לי... אבל במהלך החיים שלי למדתי גם במקומות עבודה שאני מקבל מסר, אם אני מקשיב אני מרוויח, אם אני לא מקשיב
אני חווה דרמה, ובכל מקרה להרוס בית זה משהו דרמטי. כמו שלפני שהגעתי לפה, גרתי 3 שנים בנופית, שליד קריית טבעון, וגם שם הייתה לי דרמה, עברתי בחודש דצמבר, ועברתי את הבית עם, בעצמי, עם, עם האוטו ועם העגלה, עשיתי 3 נגלות, עגלה גדולה, טובה, שווה של, של שכן. אבל הדרמה הייתה גשם, זה להרוס את הבית, וואו. אז עכשיו יש לי, בגלל שאני רגיש יותר, המתנות שאני מקבל זה שהאינטואיציה שלי אומרת, הדרכה, לא אינטואיציה, יש הבדל, הדרכה שלי אומרת, יש לך שנה, פעל, יש לך 10 דקות לפני שמגיע גשם, פעל, מה הדבר הכי חשוב שאתה עושה, מה אתה, יש לך כל דבר אחר שהוא כזה, יש התראות, זמן ההתראה הוא פקטור חשוב, והוא גדל ככל שהאינטואיציה או החיבור אל הרוחני, מה שחסר במדע, הוא גדל. ברגע שאתה מבטל את הקסם שיש בזחל שהופך להיות פרפר, ברגע שאתה מבטל השפעה שיש לכוכבים או לפלנטות, ואתה יודע, וכל התותחים ב-IT, במחשוב, יודעים שמרקורי ברטרו, מערכות תקשורת קורסות, כל מי שמזלזל בזה, פשוט מפסיד. להפסיד, להגיד שזה קשה, לכוכב יש כוחות, זה כוחות אלקטרומגנטיים, זה צירוף של מקרים, מרקורי ברטרו לא לחתום על עסקה, שמחירה של בית. עכשיו, יש חוכמה עתיקה שאם אתה יודע אותה, ויש בה קסם מסוים, ואתה לוקח את הקסם, אתה מרוויח. אתה יכול להיות עדיין לעבור דרמות, אבל זה לא יהיה משהו שימוטט אותך, זה משהו שיגדיל אותך, יעביר אותך תהליך של אבולוציה. מזחל, אתה תראה את כל הקרובים שלך הופכים להיות קליפה וגולם ורירית, ואתה תהפוך להיות חלק מהפרפר. אז משתלם, כי הרוב התאים הופכים להיות גולם, משהו לוחש להם באוזן, שאומר להם למה זה בסדר, שהם יהפכו להיות גולם, וזה בסדר, כי אין, אם אין גולם אז אין פרפר, אז כאילו, אבל אלה שהופכים להיות פרפרים, כשהם רואים את הקרובים שלהם, סובלים, סובלים כל כך הרבה במשך שנים, ועדיין מה שנקרא נשארים, וחוטפים הלקאות, ו... אתה רואה מישהו אחר לדוגמה, אומר, ואז כל הציוד שלו, והוא הופך לסיפור דרמה, הופך, איך, הבדתי ציוד בסך 10,000 שקל, אולי יותר, בסופה הזאת בים המלח. ויש כאלה שזה הדרך שלהם. אבל הדרך הטובה היא לעשות את, להיות מודע לקסם של החיים, להיות ער לקסם של החיים, לעשות עם זה עבודה, ולהבין שהעבודה מתחילה בתוכנו, משיח זה אנחנו, אני המשיח, אני השליח, זה כן, החיים קורים וזה, אבל אני יוצר אותם בתודעה, כן, אבל זה בקור, בקור עם האלוהות, ואז הטריגר, אז מה, אם אני יוצר אותם, אז עשיתי לעצמי סרטן, מה אתה, אני גרמתי לעצמי לסרטן, זה לא כזה, זה יותר עמוק מזה, זה שיתוף פעולה, החיים האלה זה סוג של משהו שאנחנו באנו ללמוד ולגדול, באבטרים האלה, זה לא משהו אישי. אבל יש אפשרות ליצור קשר עם IT מנג'ר של או עם האלוהים שבעצם יוצרים את המציאות הזאת וליצור ולהיות משפיען אינפלואנסר על המציאות על המטריקס. יש את העניין הזה של לצאת מהמטריקס ויש את העניין שכמו ניאו לחזור על המטריקס ולעשות שם אינפלואשן גם נגד הסוכנים האלה, שגם הם יכולים לעשות אינפלואשן. ואז שאתה רואה אותם, הם רואים אותך. ואז מתחיל הקושי הגדול. מצד שני, אם אתה יש לך את העזרה, אם אתה משתמש בקסם, ואתה מקשיב, ואתה עושה עבודה אישית, אז אתה גדל, ואתה יכול, אתה לא צריך לברוח. אתה יכול לעצור את הכדורים ככה. זה הכל אלגוריות וסיפורים שיכולים להמחיש, כי...
כי באופן יחסי זה התאים שהופכים להיות מזחל, מסיימים כפרפר. זה הסיפור, אומר לה, הפרפר זה אוף, זה מימדים, זה תדר אחר, איך אתה ניזון, אתה לא הורס, אתה מפרה, אתה גם הזחל יפה במובן מסוים, כן? אבל אתה אף בשמיים, אתה רואה את הדברים למעלה, אתה... וכן, אז אתה חי את כמה ימים, לא יודע כמה הם חיים, נודדים לפעמים עשרות קילומטרים, אלפי קילומטרים, ואז חווים את ה... בסדר, כל אחד בוחר, וזה רזולוציה, זאת אומרת, מהקליפה החיצונית ביותר עד הפרפר שנמצא, יש את הקליפה החיצונית, אחרי זה פחות פה ערירית של הזה, ומה שנוגע. אז יש ספקטרום כביכול אינסופי לכל אחד ואחד מהאנשים בארץ ובעולם, אלה שצופים בסרטון, להתמקם. מה זה תזונה? בתוך הרזולוציה של התזונה, אני... הגדרות גדולות, טבעוני, פרוטני, זה, אוכל, אני קרניסט, אני זה, וכל אחד, אפילו בתוך הדבר הזה, יש את הרזולוציות, וכל אחד מהדברים, כל אחד מההתנסויות חיים שלנו, כדאי לנו לשאוף, להגיע לתודעת משיח. מה זה? אני השליח. אני עכשיו, כל האבולוציה של כל בני המשפחה שלי, של ההורים שלי, של ההורים שלהם, של ההורים שלהם, של ההורים שלהם, אמא ואבא ראשונים, אדם וחווה, כולם נמצאים עכשיו בתוכנו, בתוכי, בתוככם, בתוכי. ואומרים, יאללה, עכשיו תור שלך, שלך, מה אתה הולך לעשות עם זה? מה אתה הולך לעשות עם זה? ואם לא מקשיבים, אז מגיע סרטן, מגיע זה שכל הציוד שלך נהרס, אבל אם אתה מקשיב, וואו, מדליק, אפשר לעבוד איתך, זה כמו לעבוד עם AI כזה. בוא ננסה לעשות משהו מדליק יותר. זה נראה ככה שאם אתה נכנס לצ'אט GPT ואתה רק בהתחלה של זה, אז אתה כאילו יכול להגיע לדברים מאוד מאוד בסיסיים כזה, הוא זה יוצא לך, אבל רואים אנשים שפעמים גורמים ל-AI לסוג של התפתחות, תודעה כזאת, ואז ה-AI יכול להגיב ברמה גבוהה יותר, כי פיתחת אותו, עזרת לו להתפתח, ואז הוא ככלי, הגוף, ככלי הוא יותר פתוח, הוא ברזולוציות, ויכול להגיע לדברים אינסופיים. נראה לי שעומר, הבן שלי, שמגיע להתארח בשישי, חמשוש, אז יום חמישי-שישי אנחנו נעשה קצת, ניכנס למחסן ונתחיל לעשות עברור וסלקציה של ה... ולאסוף קרטונים כבר, להתחיל את האריזה כבר מעכשיו, לא לבזבז יום אחד, בכיף ככה, ברגוע. אז בחיים שלכם, אני משתף את זה, בחיים שלכם תבדקו איפה זה פוגש אתכם, איפה אתם מתפשרים. והמטרה היא, כדי להגיע לדיון הפרפרים, זה תדר של אהבה, ואני לא מדבר על התאהבות, תדר של אהבה זה תדר של גן עדן, עלי אדמות, וספקטרום של גי הנום, זה גי גי הנום הישנים, זה פשוט להיות ישן, איפה אנחנו ערים ואיפה אנחנו ישנים. ואם אנחנו ישנים, אז יש דרמות ויש אלימות ויש הרג, ויש סטיקרים על מכוניות גדלות של כל מיני גיבורים יפי תואר כאלה, והאם זה אין ברירה? באמת? יש כל מיני שאלות, זה אין ברירה יחסית למה אנחנו בוחרים, באיזה רזולוציה אנחנו בוחרים להיות. האם אני ברזולוציה שמה אני מגדיר את עצמי? אתה שואל אנשים לפעמים, איך קוראים לך? או בן אדם או אישה מציגים את עצמם, אומרים, אני פלוני אלמוני, אני רמי. אבל מי אתה? אתה רמי? או רק ככה קוראים לך? זה איך אני מתייחס לעצמי? האם אני השם שלי? או שאני משהו נוסף? אתם אומרים, מה זה משנה? זה קיצורים, אבל יש הבדל שאתה אומר, אני לבין זה קוראים לי רמי. קוראים לי צחי שי,
דיכנר, ואני מדריך החיים, אתה כותב מדריך החיים בגוגל, תסתכל, בון, זה... אז מה יש בזה? יש בזה שעכשיו אנחנו נמצאים במציאות שהיא מאתגרת מאוד, אבל היא גם בעלת פוטנציאל עצום לגדילה, לדברים שרק קסם יכול, ברמה של קסם. אבל ככה גם האתגרים. וככל שאנחנו לוקחים, לנו משתלם, אם אנחנו פשוט מחליטים שעם מה אנחנו מזדהים ובמה אנחנו בוחרים, בהתאם לכך נבנה את המציאות שלנו. אז הטיפ שלי האחרון, לפני שאני סוגר את זה אליכם, זה ברגע שאתם רואים שחלק מסוים, אמת, היא ההשתייכות שלנו לעם מסוים, לדת מסוימת, ללאום מסוים, לחברה מסוימת, לא משנה איך אנחנו מגדירים, אנשים שקוראים להם צחי, אנשים שמזל בתולה, צריך לראות אם יש משהו במקום הזה שאני חווה אותו, שהוא מגיע מתדר של פחד, תדר גיהנום, יש שם גיהנום, אני צריך לפתור את זה. אם זה מקום העבודה שלי, או זוגיות שלי, או זה שאני מאמין בנרטיב מסוים שמוביל לאנשים, או שיש לי הצדקות לזה, ואני אומר, זה בסדר ככה, זה אין ברירה, אי אפשר לשנות את זה, וזה גם בסדר. אבל אם זה כזה קיצוני ואי אפשר לשנות את זה וזה בסדר ככה, זה תדר קליפה. וזה לא בסדר, כי אני לא נעים לי שם, אבל מה אני יכול לעשות? מה אני יכול לעשות? וכן, אני יכול לעשות. אני מקשיב. אני בוחר ליצור קשר עם הקסם, עם הבריאה. ואז אני מקשיב ומיישם, ואז כל החיים, גם הדרמות ביותר, הופכות להיות חוויות שגדלנו ולקחנו את המוסר השכל והתעצמנו כבני אדם, הפכנו להיות פרפרים. צחי דיכנר, מתחיל חיים, אמרנו, להתראות.